מתפוצץ גבעול, מתחת גשר מתנפול, כשמעלי העגלות בתנועה מתמדת. שוב אני מתחיל לשאול, מה לרצות, מה לאכול, כשהנמלה העניינית אותי מודדת. אחת לאיזה זמן מוגבל אני נשמעת אביון ודל, ממרוץ הכרכרה המשתקשקת, נפלט משצף מעגל כמו שוקע תחת גל, כשהמולה סחרחרה את מתרחקת. ואבא תמיד אומר, תעזבנו יום יעזבקה יומיים, העגלה נוסעת אין עצור. קפצת ממנה היום, חלפו שנתיים, והנה נשארת מאחור. צונן חופשי ללא מצנם, לכל הכיוונים נפתח, ותשוקה לכל כיוון אותי הורסת. כך שבקיים אני נח, כך כמו שאני מונח, כשאת רוצה שמעליי שוב ושוב תורסת. אני רעש ומאושש, מביט בנשר הנחש, לו רק יכולתי גם אני כך מהקיגה. השירי בלי כל חשש, תרבות של אור אשר יבש, וכמו חדש במחוז חפצי הגיע. אך אבא בשם אומרו, תעזנו יום יזבקה יומיים, העגלה נוסעת אין עצור. קפצת עליה היום, חלפו חודשיים, והנה נשארת מאחור. תזמון שלכם עכשיו. אבא השם אומרו, ואז במכונית צחורה הסתירה את הצורה, ועכשיו אני מתקעקע. איך תצא מזה עכשיו? איך תצא מזה עכשיו? מוצץ גבעול מתחת איזה גשר, מי צריך אותך עכשיו? מי בכלל זוכר אותך עכשיו? לך תתחיל למצוא שוב את הקשר. ואבא חוזר ואומר, תעזבנו יום יעזבנו נוסע, אין עצור.
חוזר ואומר תעזבנו יום יעזבק היומיים העגלה נוסעת אין עצור לא קפצת עליה היום חלפו שנתיים והנה נשארת כמה שנים נצטרך עוד למות לפני שנלמד איך לחיות וכמה שנים נחכה לשלום עם זית ושתי חרבות כמה עצים ירוקים יישרפו בגלל מלחמות וכבוד אין לי תשובות וכל התקוות הלכו להן לכל הרוחות כמה אוזניים צריך העולם לשמוע אחד שצועק וכמה נמשיך לסובב את הפנים עד שנביט ונראה כמה שנים נהיה פה סגורים עד שלחופש נצא אין לי תשובות וכל התקוות הלכו להן לכל הרוחות עוד צריך לעבור בן אדם לפני שיהיה בן אדם כמה שמנים יעמדו הערים לפני שיראו את הים וכמה פגזים עוד צריך לפוצץ לפני שימותו כולם אין לי תשובות בכל התקוות הלכו להם לכל הרוחות אין לי תשובות וכל התקוות הלכו להם לכל הרוחות תרגום יונתן גפן